טוב, מה קורה? זה לא יהיה מאוד ארוך, אבל חשבתי, יש לי קצת ניסיון בעבודה שהאינסטינקט הראשוני שלה זה לא מיד נתונים או דאטה או דברים כאלה, אבל בכל זאת הייתה לי איזושהי זווית שאני תפסתי את הנתונים, שחשבתי שיכול להיות מעניין לדבר על זה בפורום הזה, בגלל כל מה שדיברנו, במיוחד בשיעורים הראשונים יותר. אז עבודה עם נתונים מזווית אחרת. אנחנו נדבר על מושגים שאני מצאתי בגוגל, כשחיפשתי איך להגדיר את זה. זה נקרא DDA ו-DDDM, כבר נגיע לזה, בטח מיד הדבר הראשון שיעלה. זה מול gut feeling, מול תחושת בטן. אז התגובה הראשונה שלי למילה הזאת הייתה ממש זה. מי שלא יודע, אני עבדתי בצופים 3 שנים בהרצליה. עכשיו, כשאומרים צופים, מיד חושבים מניבות, חאקי, עניינים כאלה, את הלוגו הזה אני מאמין שרובכם מכירים. יש פה כאלה שהיו בצופים? כן? אז זהו, אז בואו זרקו כמה דברים שעולים לכם כשאתם שומעים את המילה צופים. אני אתן דוגמה, סנדות, שטח. נכון, סנד פעולות, טיולים. אז זה באמת הרבה דברים שאנשים עולים כששומעים צופים, גואש, טיולים, עניינים כאלה, וזה סבבה לגמרי, זה הגיוני, רובכם הייתם בזה בכיתה ד'. אני בחרתי לראות בזה כמה דברים קצת שונים, ומהכיוון הזה דווקא לגשת לזה, ובשביל להסביר את זה אני אתחיל בלדבר רגע על איך נראה איזשהו עץ ארגוני של חברה שהיא B2C. משהו די פשוט, יש לנו את הלקוחות, עובדים, מה זאת הבחירה ומנכ"לים. זה ברור שיש הרבה דוגמאות שונות, אבל בואו נזרום רגע לעץ הזה, וננסה להלביש על העץ הזה עכשיו את הצופים. בסדר? אז יש לנו פה כל מיני חניכים ומדריכים, מרכזים, עניינים כאלה. ברגע שאני לוקח את זה וזורק את זה לתוך העץ הארגוני שראינו עכשיו, שזה B2C, אנחנו יכולים לראות כאן את החניכים, מדריכים, ראשי גדודים, ראשי צוותים, מרכזים צעירים ומרכזים בוגרים. עכשיו, את זה מאוד קל לראות בעיניים, אבל עכשיו אני מבקש לחבר אותם לאיזושהי פרופורציה של איך זה באמת, מבחינת כמויות, ניקח את הדבר הזה וננסה לסדר את זה, כשאנחנו מדברים בכמויות גדולות יותר, ואלה הפרופורציות שלי היה בשבט שלי, אוקיי? כשכאן יש לנו את החניכים, שזה מוקבל ללקוחות שהם לקוחות נאורים, כאן יש לנו את המדריכים, ראשי צוותים, מרכזים צעירים, ושם למעלה מרכזים בוגרים. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על העץ הזה, הייתי רוצה לתת פה איזשהו דגש, שכשאנחנו מסתכלים על העץ של חברה, אז יש לנו כאן את הלקוחות התיאוריים, והשאר הם עובדים עם משכורת, עובדים עם מנהלים, עובדים שצריכים לעמוד באיזשהם דרישות. לעומת זאת, כשאני אלך לעץ הזה של הצופים, ואני אתן לו את הצבעים האלה, אז היחסים הם טיפה שונים. יש לי כאן את הלקוחות התיאוריים, כאן מדובר על 400 חניכים, בשביל שאני הייתי. יש לנו עוד בערך 100 אנשים שהם שילוב, זה תיכוניסטים, הם התנדבות, הם גם לקוחות תיאוריים, אבל גם עובדים של המקום. יש גם אחריות מוגבלת, ורק שם למעלה יש 2 במקרה הטוב, ואני תקופה ארוכה הייתי לבד, חלק מהזמן היינו זוג, שאנחנו אנשים שבאופן טהור יש לנו אחריות על הפעילות הזאת. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על תחומי האחריות של מרכז שבט, יש פה מלא דברים שחלקם ברורים, חלקם לא יודע, תקציב, טיולים, עניינים כאלה. אני רוצה להתמקד במצגת הזאת רק בשורה הראשונה, אחריות ניהולית וארגונית על הפעילות. ניהולית וארגונית, הרבה פעמים אנשים שמים את זה איפשהו שם בתחתית סדר העדיפויות כשהם עושים את התפקיד הזה, אבל צריך להבין, כשאני לקחתי את התפקיד הזה, אני הגעתי מרקע שיותר טכנולוגי בצבא, אני הבנתי שיש לי פה הזדמנות. אין לי פה ערך כלכלי לפעילות שאנחנו עושים, אין לי פה ערך חינוכי, מה שאנשים פה, זה לא שאנשים חייבים לצאת עם תעודה שהם עברו את הפעילות הזאת. יש פה נטו, ערכים, חינוך, פעילות, התפתחות אישית. כלומר, אם אני אעשה את התפקיד שלי 10 מעלות ימינה או שמאלה, אף אחד לא יפסיד כסף יותר מדי. אני יכול להתייחס לפעילות הזו בתור סנדבוקס. סנדבוקס זה איזשהו מושג שמשתמשים בו בהרבה סקטורים, הרבה בתכנות גם. זו פשוט סביבה שאני התייחסתי לה בתור מקום שאני יכול להגיע, לזרוק כל מיני תיאוריות, לעשות כל מיני פרויקטים, לפתח כל מיני דברים שאני חשבתי שיכולים לשפר את הארגון הזה. הסתכלתי על זה בתור ארגון. הסתכלנו על 500 איש האלה, מבחינתי, זו ההזדמנות שלי לקחת ארגון עם תקציב גדול, בעל תקציב של $1,000,000, רק מסניף אחד, 230 כאלה, ואיך אני עכשיו לומד מהדבר הזה. אז כשאני פניתי לסנדבוקס הזה, יש מילה שאנחנו מאוד אוהבים אותו, מאוד לא אוהבים, אבל מדברים אותה כל שבוע, KPI, אז ה-KPI שלנו זה המספרי חניכים, זה מה שאוהבים למדוד אצלנו בצופים, בעבר כשעוד הייתי שם.
כמה חניכים מגיעים לפי שבט, לפי אזור, לפי תחום, לפי זה מחליטים על תקציבים, מחלקים למפעלים, עניינים כאלה. אז הייתם מצפים שה-KPI הראשי של ארגון שמונה קרוב ל100,000 לקוחות, יהיה מדיד בצורה נורמלית, נכון? היינו מצפים שזה יהיה משהו שאפשר לעבוד איתו. לפני שאני מדבר על איך עשו את זה, אני אסביר שהצורך זה להסיק מסקנות לפעילות, להחליט את התקציבים, לתת לאנשים תפקיד, להתבסס על המספרים האלה, שזה יהיה אמין כמובן, כדי שנוכל להבין מה קורה בשטח, לנתח את זה לאורך זמן באפקטיביות, לזהות אנומליות ולתת אחריות, זה כבר אמרתי. הפתרון השכיח, gut feeling, מה שראינו בשקופית הראשונה. מרגיש לי שהוא תמיד מגיע, אלה תמיד מאחרים, מרגיש לי שזאתי משקיעה בהגזמה, ולפי זה יוצאים למסקנות ויוצאים לפעילות, ולא מבינים למה לא מצליחים להתקדם. עכשיו, אמרתי שיש 230 שבטים, סניפים, מה שלא יהיה, תיכנסו לא יודע, 225 משרדים מתוך 230, אתם תראו כזה דבר, תראו לוח, כשעל הלוח הזה יהיה כתוב, הנה היום ה-29 במרץ, ככה יגיעו בכל גדוד. איזשהו מספר אחוד לכל גדוד, נניח ויש 10 גדודים, גדוד זה איזושהי קבוצה גדולה שיש תחתיה כמה קבוצות, וזה מה שיש. מהדבר הזה, תכלס, אי אפשר להוציא יותר מדי מסקנות. אפשר להסתכל שלא יודע, הגדוד הזה, לאורך זמן, אבל מה זה נותן לי התמונה הזו? אני אגיד לכם שמעט מאוד. עד שאני כבר מזהה שיש איזושהי ירידה משמעותית באיזושהי קבוצה או תת קבוצה, too late. אז מה הפתרון שאני החלטתי ללכת עליו, זה אומר ללכת עליו ולאסוף נתונים מעכשיו ועד עולם, איסוף מידע רלוונטי בהיקף רחב, תדירות גבוהה באופן אינדיבידואלי לכל אחד מהפרצופים האלה שראיתם שם בטבלה. ואז לקבל את ההחלטות על בסיס נתונים. זה בדיוק המילים האלה, הראשי תיבות האלה שראינו בהתחלה. DDA זה אנליזה מבוססת נתונים, ו-DDDM לקבל את ההחלטות על בסיס האנליזה הזו. אז ראינו את 500 איש האלה, אנחנו מבינים שהחלטתי שאני רוצה לאסוף עליהם מידע בשביל לקבל החלטות שמבוססות על הנתונים האלה, צריך להבין איך עושים את זה. ראינו את החלוקה הזו, כמה אדום היה שם, כמה כתום וכמה מעט ירוק, איכשהו צריך לייצר דרך יעילה לאסוף את הנתונים האלה. אז ההיררכיה עבדה ככה. כשאנחנו מסתכלים על הדבר הזה, כאן עכשיו מייצגת לכם קבוצה אחת בלבד, מתוך בערך 50 קבוצות. כמה קבוצות ביחד מייצגות גדוד. אוקיי, אז נניח כאן, אתם רואים בכל צבע מדריך, כל מדריך אחראי לאסוף הנתונים של החניכים שלו בלבד, וכל פעילות שהיא רלוונטית. כל ראש גדוד, אתם רואים שם 3 צבעים ביחד, אחראי על הצוותים שלו, ולמעלה, מרכז צעיר אחראי על משהו כמו 5-6 ראשי גדודים, ומרכז בוגר אחראי על 4 מרכזים צעירים, שהם אחראים על ראשי צוותים, שהם אחראים על החניכים, וככה אפשר לאסוף את המידע באופן יעיל. עכשיו, למה אני כל כך מתעכב על זה? אנחנו מדברים על לפחות 2 תצפיות בשבוע לכל חניך מהקבוצה הירוקה, ולפחות 6, 7, 8 תצפיות בשבוע לכל חניך מהקבוצה הכתומה. גם עליהם אוספים את המידע. הכוח בדבר הזה שזה נותן, הדבר האדיר שזה נותן כאן, זה שבן אדם שהיה בקבוצה הירוקה, שהוא מרכז שבט, שהוא שכיר, שצריך להביא תוצאות, שצריך להבין מה קורה בשטח, אין לי בחיים את היכולת, שיש לי 500 איש בחיים, להבין מה קורה איתו או איתה, אבל ברגע שיש לי את הנתונים האלה, ואני מכיר את הילדים האלה בצורה של השורת אקסל שלהם, אז אני יכול משם למעלה לרדת ולהבין מה קורה איתו או איתה. להבין אם הם מגיעים או לא. לקבל מסקנות על הקבוצה או על הגדוד, על מגמות, ומשם לצאת לפעולה. עכשיו, הדבר הזה ההשפעות שלו הן נדירות, אני גם אדבר על התוצאות ממש עוד כמה דקות. בשביל לעשות את זה, אני הסברתי לפני רגע על היררכיית איסוף הנתונים, כל אחד בקבוצה הכתומה היה צריך גישה לפלטפורמה שבה הוא יזין את הנתונים האלו. בהתחלה היו חלומות על אפליקציה, על מערכת, על עניינים כאלה, בסוף אמרתי, יאללה, MVP, נצא לדרך, גוגל שיטס, כל אחד יכול להיכנס עם לינק, והתחלנו. עכשיו, איך זה נראה? אני אראה לכם עכשיו טבלה של קבוצה אחת ספציפית. למדריך היה... למה יש פה פלייט? אז מדריך נכנס לטבלה ועושה כל פעולה, והיה צריך לסמן VOX, ככה פשוט. כאן זה כאן כזה איזושהי סכימה, כאן יש לי שם החניך לכל החניך שלו, אני קורא פה אחוזי הגעה הכוללים על שהגיע עד כה, ואני יכול לקבל איזושהי תמונה על קבוצה. אז אני ממש שמח ששאלת את זה, כי כרמל שאלה באמת מילאו את זה, אתם יודעים מה זה לבוא ל-180, 90, 100 ילדים, שבין פעמיים ל8 פעמים בשבוע ימלאו על כל התתי קבוצות שתחתם את הנתונים האלה. עכשיו, אז אפשר לומר, טוב, אז לפעמים הם עלו, לפעמים לא. זה בדיוק הבעיה, זו בדיוק הבעיה.
ברגע שמאבדים הרמטיות, כל הדבר הזה בפח. הנתונים האלה חייבים להיות הרמטיים ב-100%, כי אם איבדתי הרמטיות, אז לא מעניין אותי האחוז הזה שקיבלתי בצד ימין, הוא לא משקף לי שום דבר. אולי אני עכשיו בא לאיזה בן אדם שלא הגיע בכלל, אבל בדיוק בתאריך שלא הייתי הרמטי הוא הגיע, אין לי שום משמעות כאן. אז באמת יש אתגר אדיר באיסוף מידע ידני, וכאן אתם רואים בממש כמה שניות, חודשים של ניסיונות, ריבים, מרדפים, הודעות, קבוצות, עיסוק בלתי פוסק, שכשאנחנו רואים את התוצאות מהר, אז זה עוד איכשהו זורם, אבל כשאנחנו 3 חודשים עד שמקבלים את התוצר הראשוני ביותר, אנשים לא רואים למה זה עוזר לי או למה זה טוב לי, אז זה פשוט סיום של דברים כאלה, עיסוק מידע ידני, מאחל לכם שבחיים אתם תצטרכו להתקל בדבר כזה, אבל לפעמים פשוט אין ברירה. ובטווח הארוך, כן, אפליקציה, עניינים, הדפעות, לפעמים פשוט אין ברירה. ביקשתי מכמה אנשים שישלחו לי, אני אומר להם את המילה נוכחות, מיד יש להם סיוטים, אבל יש לזה כל כך הרבה יתרונות. ועכשיו התוצאות. אז זה העמוד הראשי. קיבלתי פה כל מדריך על החניכים שלו, כל ראש גדוד, כל פעולה. כל פעולה, כל פעילות מיוחדת. הגיע, לא הגיע. וכל ראש צוות על הקבוצה שלו, על המדריכים שלו, שמית, הגיע, לא הגיע. אז זה איזשהו דף סיכום שהיה לנו על כל השבט, ראינו פרק גדוד, מה קורה, מה קורה. שימו לב שיש לי כאן למטה לשוניות, כל לשונית מייצגת גדוד ספציפי, אז בסדר, אז קיבלתי פה איזושהי תמונה, אני גם יכול לזהות מגמות שמשותפות לכולם. כאן בתחילת השנה פתחנו רק לשכבות הבוגרות יותר, אנחנו רואים שזה כולם במאוד מאוד. כאן אנחנו רואים שהיה סגר. אפשר לראות את הירידה הזו בכל הגדולים. יש פה עוד כמה נקודות שאנחנו מזהים, פעולות של גשם, אנחנו רואים אצל כולם ירידה חד משמעית. ואפשר לזהות את זה, ואז אפשר להבין באיזה גדוד הייתה בעיה שהיא יותר חריגה מאחרים, ומה קורה שם. כשאני נכנס לתוך גדוד ספציפי, יש לי כאן טבלה שהיא של קבוצה, ואני יכול לראות שיש לי חניכים שהגיעו באופן רציף, לעומת זאת כאן, שימו לב לשורה הרביעית, 70%, בן אדם שהגיע ברצף, המון זמן, ואז 3 פעמים ברצף לא הגיע. חשוב לי שתבינו את הסיטואציה, בן אדם אחד שכיר, על 500 חניכים, לפני שהיה לי את הדבר הזה, הייתי מדבר בערך פעם בשבוע, שבועיים, בחודש טוב, פעם 3 שבועות, צריכה מאיזה הורה שאומר, תגיד, אתה נורמלי, הילד שלי רשום אליכם, חודש אף אחד לא שם לב שהוא לא הגיע. בכלל אכפת לכם שהוא נמצא, תבטל לי את הרישום ותזכה אותי על כל השנה. הייתי גם מקבל שיחות שהילד שלי אף פעם לא הגיע, אני רוצה לרשום אותו מאוחר בעלות שונה. לא היה לי מה לומר להם, גם מה אני אגיד להם, אין לי מושג אם הילד שלך בא או לא. אין מה לומר, וזה מה שקורה היום ב-95% מהשפטים מינימום, אני נותן קרדיט על 5% שאולי קיימים. אבל אחרי, במצב הנוכחי הזה, אני יכול לזהות את 3 איקסים האלה. אני, במשרד שלי, שיש 500 איש שרצים איפשהו שם בגינה, לכתוב את הדבר הזה ככה באיזה פתק קטן, להעביר למרכזת הצעירה, וזה יורד בריח, אני מקבל אחר כך פידבק, מה קרה, אם דיברו עם ההורים, מה קרה עם הילד. ויש איזה תוצאות, ואני אראה לכם את התוצאות האלה. ככה נראתה גם טבלת הבקרה של השכבה הבוגרת. להם כבר היו הרבה יותר תוצאות, אתם יכולים לראות סכימה, יש פה באזור הנה, הגרעות חיסורים לא רלוונטיים, קרוב ל-200 תצפיות לכל שפגיסט. כאן תצפיות כבר לא הגיע ליום פעילות, זה לא הגיע ליום פעילות שהוא בא להחליט בו, לא הגיע ליום פעילות שהוא צריך לתת עבודה, לנקות, לסדר, לעשות דברים כאלה ואחרים. האם הוא אישר רגע, והאם הוא הגיע בפועל? מצאנו ולידציות. ומעבר לחלוקה הבודדת, במקום להתחיל מלמעלה, כמו שהראיתי לכם את הלוח בצורה מאוד בסיסית, שאני רואה עכשיו גדוד, הגיעו 50. מלמעלה, ואין לי איך לחדור את הפנימה, אני איך לראות פנימה מה קורה שם. אני לא יכול לפרק את זה כאן, אני עושה את זה הפוך. אחד בשמי, אני מחבר את זה לצוות, אני רואה מה קורה עם הצוות. עכשיו אני מבין מה התפקוד של ראש הצוות שלהם. כשאני רוצה לראות עכשיו כמה ראשי צוותים ביחד, כי יש את ההיררכיה של המרכזים הצעירים, אני רואה את כל ההדרכה, או את כל הפעילים. עכשיו, הדרכה זה בעינם שיש לו ילדים, פעילים ומי שאין לו אחריות שהיא מעבר לדברים שקוראים, אין מאחורי של גדולה מה אתה מתחילים שכך או לא. אתם תלכו לרוב המילה, ומצד יותר פעילים, אתם תראו את דבר 40%. בסיטואציה הזאת אנחנו מדברים פה ל-70%. צוותי הדרכה 83, ולא רק על דברים שהם אחראים עליהם, על דברים שהם חניכים בהם. כלומר, במקום לעשות איזשהו תהליך ולנסות כל הזמן לתפוס אנשים, עוברים אותו ביחד ומקבלים איזושהי בקרה של מה קורה שם. אז דוגמאות לשימושים בנתונים, ממש שקופית אחת לפני האחרונה, ולידציה לפני אירוע, וביצוע האירוע הזה אחר כך.
כלומר, האם אתה הולך להגיע? הגעת אחרי שאישרת? מדהים. לא הגעת אחרי שאישרת? זה מבחינתנו הכי חמור, בנינו עליך. עדיף לא שתגיד שלא תגיע, מבינים מה קורה שם. חלוקה יעילה בתקופת הקורונה, התחלנו ממש לפני הקורונה, ואז זה נפל עלינו אחרי כמה חודשים, הצלחנו להבין איזה ילד היה איפה, עוד לפני שהבתי ספר הצליחו להבין את זה. אנחנו נתנו נתונים לעיריות של איפה הייתה פריסה והדבקה המונית ואיפה פחות. וידענו לחלק אותם לאזורים, לפי עומסים, ולבצע צפי אגרגטיבי. איתור וטיפול בחיסור מרובים. עכשיו תבינו, זה לא עניין משמעתי, אם מישהו לא מגיע. ממש רחוק מזה. זה עניין של האם הקבוצה מצליחה לתפקד, וזה עניין של הבן אדם הזה הגיע לפה חודשיים ברצף, לא פספס שום דבר, ופתאום הוא לא הגיע 4 פעמים. משהו עובר עליו, מישהו צריך לדבר איתו. וככה, צריכים את החץ הגבוה הזה שחתך את כל הפירמידה, אפשר לגשת לילד הספציפי, להחלט את השיחה, ולהבין שעכשיו קורה איתו משהו בבית, ועכשיו אפשר לתת ליחס אישי בצורה שהיא הרבה יותר יעילה ובזמן. צפי תכנוני למפעלים בעלויות תקציביות גבוהות. שומעים מה, ילדים הלכו לטיול, צריך להבין, הטיולים האלה זה 200,000 שקל תקציב, אם לא מתכננים את זה נכון, אפשר להגיע להפסדים כבדים, אם מתכננים את זה נכון, אפשר ליהנות מהיעילות של הדבר הזה בענק. לתת ולפתח את מי שרוצה או רוצה, נותנים תפקידים לילדים, הרבה פעמים פורשים, כשאנחנו רואים כמה הם באמת מגיעים, כמה הם עברו מהתהליך, רואים הם מגיעים לדברים ועומדים בזה, אפשר לתת להם אחריות, שממש תעמוד בזה, וזה מחזיק. יש לי תוצאות שאני רואה כמה פרשו כשהתבססתי על הנתונים האלה, וכמה פרשו שלא. איתור וצוותים ותחומים שחווים ירידה, על זה כבר דיברנו, ורישום חניכים חסרי ביטוח. הרבה מאוד פעמים מסתובבים, לא יודע, 10%, 20% מהילדים, מסתובבים בפעולות, והם לא רשומים בכלל. א', זה סכנה שאין להם ביטוח. קורה להם משהו, הם טובים אותך, הם לא מבוטחים. תנועת הצופים חשופה פה. ולא צריך ללכת למצב קיצון, זה 20% הכנסה שהלכה לפח. זה המון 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 כסף שאנחנו יכולים לעשות את הדברים, לבנות עוד חדר, לצאת לעוד איזה טיול, סתם להוציא את השכפ"ג לטיול בחדר, זה אדיר. לסיכום. הגעתי לצופים, ראיתי איך הם עושים את הנתונים האלה, אמרתי משהו פה צריך להתנהל אחרת. עכשיו, אתם שמעתם צופים, אמרתם בו על סנאט וקניינים, סבבה, לגיטימי לגמרי. אני התלהבתי שהגעתי פה לקורס דאטה סיינס, לתמות, מיד אנחנו הולכים לדוגמאות של שכר וחולי ודברים כאילו, שכנראה שרובנו מתעסק בהם. אבל אני לא יודע מה כל אחד מאיתנו ילך אחר כך. כדאי, לתמות, יכול להיות שאנחנו נלך לתחומים שבכלל רחוקים מזה. הנקודה היא שהנתונים עוזרים לנו לקבל אחיזה בכל דבר שנלך לעבוד בו, גם בצוות וגם ביחידים, ואני יודע שלי זה אפשר לעשות את התפקיד שלי, אני יודע שלמרכזים הצעירים שתחתיי, גם הם באותו משבר כמוני. אולי הם לא 1 על 500, אבל הם כן 1 על 130 שתחתם באחריות. בזכות זה, אני יכולתי לשבת עכשיו מרכז הדרכת צעירה, לעבור בחצי שעה על כל הטבלות שהוא אחראי עליהן, ולצאת עם 15 משימות, אם אנחנו מדברים במעשים. הדבר הזה תרם ליציבות, ואנחנו באמת רואים שהגענו לממוצע הגעה של שכבה בוגרת, של 78% בשנה שלמה. מדובר פה על 50,000 תצפיות שאספנו בשביל הדבר הזה, ובשורה התחתונה, וזו שורה של עצמתי, זה לא הנקודה היחידה שתרמה לדבר הזה, היו הרבה מאוד פקטורים שתרמו, גם פתחנו את קבוצה שכבה באותה שנה, אבל השורה התחתונה, עלינו בין שנת תש"פ לתשפ"א ב-66%, להגדילה הכי גדולה בתנועה חוץ משל קומונה, מ-320 ל-517 חניכים, שאמרו יציבות. זו העוצמה שאני מצאתי בנתונים, וזהו, תודה לך.